אם את מרגישה שאין לך אנרגיה, אני מניח שכבר ניסית לעשות עם זה משהו. אולי אמרת, אני אתחיל להתאמן, אני אוכל יותר טוב, אני אפחית את הקפה, או ממחר אני נכנסת לעניינים. ובאמת זה מחזיק קצת בדרך כלל, אבל החיים קורים פתאום. עבודה, בית, ילדים, יש לנו עומס, ושוב הכל מתפרק. ואז את אומרת לעצמך, אין לי משמעת, או אין לי כוח רצון, או ככה זה עכשיו. אבל האמת היא שזו לא הבעיה. הבעיה היא שרוב האנשים מנסים להחזיר את האנרגיה בדרך לא נכונה. הם חושבים שאם רק יתאמצו יותר, או יתחילו חזק יותר, או יהיו יותר ממושמעים, אז הפעם זה יחזיק. אבל להחזיק אנרגיה ולהחזיר אותה, זה לא לעבוד קשה, זה לבנות נכון, לא עוד פתרון מהיר, לא עוד שבוע של התלהבות, לא עוד משהו שיתפרק ברגע כשהחיים נהיים עמוסים. צריך להתחיל מדבר אחד נכון, קטן, מדויק, כזה שמתאים לחיים שלך, ונותן בסיס להמשיך ממנו. אני דוקטור אבירם טרכטנברג, מאמן להחזרת האנרגיה ובריאות פשוטה. וזה בדיוק מה שאני מלמד בהדרכת הוידאו החינמית שלי, הצעד הראשון להעלאת האנרגיה. איך מתחילים נכון ומה ההבדל בין עוד ניסיון שמתפרק לבין בנייה פשוטה שמתחילה באמת לעבוד. אם נמאס לך להתחיל כל פעם מחדש, ההדרכה מחכה לך בלינק בביו.